אתם לא מאמינים לאן הגעתי. אתם לא מבינים איפה אני נמצאת, אני כולי מתרגשת. הייתי פה בסיגט כבר המון פעמים, ואף פעם לא מצאתי את המקום הזה. אני בתחנת הרכבת של העיר סיגט. תשמעו את השקט. תשמעו את הדממה. על הקרונות, על הרציף הזה. מהפסים האלה נשלחו יהודי סיגט אל מותם במאי 1944, אל מותם באושוויץ. אבל זה לא הכל. זו התחנה, היא נשארה כך, היא לא השתנתה, ואני תכף אראה לכם את הכיתוב. אני כל כך מתרגשת. הנה הבתים, השכנים שהיו בשקט מוחלט, כשכל היהודים גורשו אל מותם, הם לא נקפו אצבע. והנה הרכבת עומדת כאן, והנה עוד רכבת על הפסים, ותכף תראו מה גיליתי. קודם כל זאת התחנה. זאת התחנה, היא לא השתנתה. וזה הדבר הכי מרגש. לזכרם של יהודי מרמורש, וביניהם משפחתו של זוכה פרס נובל, יליד העיר סיגט, פרופסור אלי ויזל, זיכרונו לברכה, אשר נשלחו במאי 1944 מרציף רכבת זה למחנה השמדה של הצורר הנאצי, אושוויץ בירקנאו. תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. זו התחנה.